שלום לכולם. אנחנו בשיעור שלישי בסדרה הקצרה של רמזי אלול, שיעור שלישי ואחרון, מתוך איזה רצון להעניק לימי אלול איזשהם רמזים דקים שמלווים אותם ומעוררים את הלב להזדמנות ולתיקון שיש בחודש אלול. היינו בפעם שעברה עם תורה של רבי נחמן, תורה פ"ז, בליקוטי מוהר"ן תניאנה, שם הוא עסק בחודש אלול כתיקון הברית הנותן בים דרך, ותורה נוספת של רבי נחמן, בליקוטי מוהר"ן קמא, תורה קמ"א, גם עוסקת באלול בהקשר של תיקון הברית, ומאירה איזושהי זווית אחרת, כיוון שהברית בחיים היא גם בלב, ומלתם את עורלת לבבכם. רבי נחמן מקשר את חודש אלול בהקשר הזה לאיזושהי מילה של עורלת הלב. ובעצם אומר משהו שאולי אנחנו חשים כל חיינו, שהלב שלנו הרבה פעמים הוא ערל, כלומר מכוסה בשכבת אור קשה שמגינה עליו. לא סתם הלב הוא ערל, הוא במובן מסוים צריך להיות ערל, או הגיוני שהוא יהיה ערל, כי הלב שלנו זה איבר רגיש. לא תמיד אנחנו מרגישים אותו, אבל בדיוק בגלל שהוא רגיש אנחנו לא תמיד מרגישים אותו. כשהלב באמת נפתח לכאבים שקיימים בחיים, לזולת, לעצמי, אז הרגשות הם לפעמים עוצמתיים, ולכן לפעמים יש לנו איזה נטייה לפתוח מהמקום של הלב הפתוח. הרמז של אלול בהקשר הזה, אומר רבי נחמן, זה את לבבך ואת לבב זרעך. הפסוק המלא זה אומה לשם אלוקיך, את לבבך ואת לבב זרעך. את לבבך ואת לבב, אלול, את לבבך ואת לבב. אומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. אז מה זה אומה לשם אלוקיך את לבבך? זה פשוט, חודש אלול, אני אקריא מתוך ליקוטי מוהר"ן קמא, כשאמול את עורלת לבבו, כי כל זמן שליבו ערל ואטום, אי אפשר לו להרגיש באמת. רק כשאמול את עורלת לבבו, זה יהיה לו חלל בלב, ואזי ירגיש לבבו באמת גודל כאבו, ויסתער ויתחרט באמת. אז זה בהקשר של תשובה, בהקשר של חרטה, כשהלב נימול, אז פתאום אדם מרגיש את החרטה. במובן מסוים זה גם קשור לזה שיש באמת אופציה לשינוי. כשאני מרגיש שאין סיכוי לשנות, אני גם לא נותן ללב שלי להרגיש את הכאב. הרגשת הכאב של הלב באה ביחד עם איזו תחושה אלולית, שאולי גם אפשר לשנות. נפתח את זה עת רצון, נרגיש יותר את הכאב. דברים מדהימים ודקים, שקשורים בדקויות הלב, ולעבודה עם הלב, וליכולת למול את עורלת הלב. אז זה החלק הראשון, והוא כבר איזושהי כוונה לאלול. להיות מוכן, להיות מוכנים, קבל אומץ, למול את עורלת הלב, להרגיש את החיים בצורה עמוקה יותר ועדינה יותר, אף על פי שזה יכול להביא חרטה, זה יכול להביא כאב, על דברים שפוספסו, על דברים שנלקחו בדרך, ושבדרך כלל אנחנו מגינים על הלב שלנו מהם, כאן יש איזושהי קריאה ואיזושהי הזדמנות לפתוח את הלב, זה חלק מרמזי אלול, שפותחים איזה משהו בלב, גם להרגיש יותר את הכאב, ומתוך כך גם אולי לחולל שינוי. אבל ממשיך רבי נחמן, זה את לבבך, מה עם לבב זרעך? אומר רבי נחמן ואזי, מגודל החרטה, ירגישו גם כל הלבבות של כל הטיפות שנמשכו ממנו, ולכל מקום שנמשכו, ירגישו שם, במקום שהם, אין אותם שנמשכו ממנו ונתאבו מהם בניו, ואין אותם שנמשכו ממנו למקום אחר חס ושלום, וגם שם יש להם לב ושאר איברים, ואזי כשימול את לבבו וירגיש לבבו גודל כאבו, ויתחיל להצטער ולהתחרט באמת, אזי ירגישו שם כל הלבבות, והתוודה להם האמת וכו'. אומר רבי נחמן כאן, זה דברים שהם קצת אולי קשים להבנה, ומשתמשים במושגים שלקוחים מעולם הנסתר, אבל אומר רבי נחמן, שלא רק הלב של האדם נימול, כשאדם עושה את העבודה הזאת, אלא גם הלב של כל מה שיצא ממנו בחיים. כל מה שיצא ממנו זה יכול להיות ילדיו, אבל זה יכול להיות גם ילדי הרוח שלו. זאת אומרת, פוטנציאלי חיים, רעיונות ומחשבות שלא הגיעו לכדי מימוש, שלא הבשלו לכדי מימוש. זה קשור לדברים שדיברנו עליהם גם ברמז הקודם, בלתת בים דרך ולכוון את כוחות הברית אל תוך המציאות הקונקרטית והממשית והזוגית של החיים. אז גם כאן, יש לי בחיים כל מיני דברים שהתחילו ולא נגמרו. כל מיני יצירות שיצרתי, ובעצם לא תמיד מבטאות את העולם השלם שלי, מה שבאמת רציתי שייווצר. כשאדם מעל את עורלת לבבו, מסביר רבי נחמן, לא רק הלב שלו מתחיל לזוע, אלא גם הלב של כל מה שהוא כבר עשה בחיים, של כל מה שהוא יצר בחיים, וגם הלב של ילדיו כביכול, מתחיל לזוע, ומתחיל שם איזה שהם תהליכי תיקון, למרות שהוא עושה אותם, הוא מעלה את עורלת לבבו, וכל מה
קשור אליו, כל מה שהוא יצר בחיים, גם כן עובר איזשהו תהליך של מילת הלב. במיטב זיכרוני יש איזה סיפור כזה, שמסופר בהקשר של התורה הזאת, שרבי נחמן אמר אותה, ובאותו זמן, הבת שלו, שאלה אותו איזה משהו כזה כמו, אבא, מה עשית היום? אני מרגישה כל כך הרבה תחושה של רצון לשנות, ולהתקרב, ולשוב בתשובה, מה עשית היום? ואז הוא אמר, מה לשם לוקחה את לבבך ואת לבב זריך. אני מלתי את הלב שלי, פתחתי את הלב שלי לשינוי, יכול להיות שמזה נפתח גם הלב שלך. והזמן המסוגל הזה הוא חודש אלול, כי אלול ראשי תיבות, את לבבך ואת לבב. אנו שעמו לשם את לבבו ואת לבב. שמה זה את לבב? לבב סתם התלוי בו, להיכן שנמשך כנזכר לאל, כך מסביר רבי נחמן, בתורה קמ"א בליקוטי מוהר"ן. אז דברים יכולים להישמע קצת מפחידים, כאילו מה זה הדברים הללו שנמשכו ממני? ילדים אנחנו מכירים, אבל מה זה הדברים הנוספים שרבי נחמן מדבר עליהם? אבל בעומק הדבר רוצה רבי נחמן להגיד פה למיטב הבנתי, שכשאדם עושה את תהליכי התיקון שלו, הם לא מצטמצמים אך ורק בתוך לבבו, בהווה ובעתיד שלו. במובן מסוים משפיעים גם על העבר, גם על מה שכבר נוצר, גם על מה שכבר הלך ונתהווה בעולם, מכוח מה עשיי, מכוח דברים שיצרתי, ואולי אני לא שלם עם כל מה שעשיתי, אולי יש דברים שהייתי עושה אחרת, אבל כשאני עכשיו מעל לתורת לבבי, גם הדברים האחרים מקבלים איזשהו שינוי, מקבלים איזשהו אפשרות להשתנות, וגם לקבל איזשהו סיפור מחודש, ולחזור מחדש גם הם לתוך הברית, לחזור מחדש גם הם לתוך התיקון של חיי, שהוא לא רק תיקון של ההווה ושל העתיד, בהקשר הזה הוא גם תיקון של העבר. אז אם נסכם, תורה קמ"א, ליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מכניס אותנו עם רמזי אלול, למקום שוב של תיקון הברית, אבל יותר תיקון הברית במובן של תיקון הברית של הלב. למול את עורלת הלב, לחוש ולחוות מחדש את החרטה, את הכאב וממילא גם את התקווה ואת הרצון לשינוי, ומילת הלב הזאת מחזירה מחדש את הלב להיות בברית, ומחזירה מחדש גם פעולות שעשיתי בחיי. יצירות שעצרתי בחיי, גם הן חוזרות ונכנסות מחדש אל תוך הברית. אז לסיכומה של הסדרה, ניסינו קצת בעקבות קדמוננו, לפתוח קצת רמזים של אלול, שאמורים ללוות אותו, כמו רמזי הסתיו, ולעורר את הלב לתהליכי תיקון. דיברנו על שלושה רמזים, רמז אחד שקשור למקום, מתורת הארי, ושמתי לך מקום, עינה לידו ושמתי לך מקום, אלול בתור המקום שמאפשר איזשהו שקט פנימי, ומוגנות. משטף החיים שמאפשרת אמון ביכולת לחולל תהליכים, זמן לחולל תהליכים, מקום מוגן שיכול להצמיח את השינויים שאנחנו רוצים לחולל, זה סוד עיר המקלט, תיבת הנוח והתשובה, בתורת הארי והרמח"ל, וראינו אחרי זה שתי תורות של רבי נחמן, ששתיהן עוסקות בתיקון הברית, אבל לאו דווקא בתיקון הברית במושגיו הממשיים, כמו שאולי רגילים לדבר על תיקון הברית, אלא על תיקון הברית במובן של היכולת לכוון את כוחות החיים, אל נקודת הבחירה הממשית, המציאותית, אל תוך הזוגיות, לתת אמון מחודש בזוגיות, להשקיע את הכוחות שם, ומתוך כך תובע אישה ללכת אחריך, יש פה איזה אני לדודי ודודי לי, זה תהליך הדדי של בחירה שמביאה גם לקירוב, ושל רצון שמביא גם להיענות, כמו מעין חיזור כזה, ודיברנו על כך שזה לא חייב להיות רק בהקשר זוגי, זה בהקשרים נוספים של החיים לכוון את הברית, ורמז, זה היה הרמז הראשון של, ואם לא תובע אישה ללכת אחריך, ורמז שני שרבי נחמן נותן בקוטי מוהר"ן כמה, זה הרמז של עת לבבך ועת לבב, שהוא קשור קודם כל לתנועה של מילת הלב, של המוכנות לפתוח את הלב, לכאב שיש בחיים, לקושי, לחרטה, הלב שבדרך כלל הוא ערל ואטום לפתוח אותו, ומתוך כך אומר רבי נחמן, הפתיחה הזאת יש בה איזה תיקון של הברית, זה הסרת העורלה שמכסה, הגסות שקשורה לפגם הברית, ופתיחה מחדש של הברית, שלא מתקנת רק את ההווה של האדם, ואפילו לא מתקנת רק את האדם, אלא מתקנת ומעוררת מחדש לאיזושהי התחדשות, ואיזשהו סיפור מחדש, ואיזושהי הצטרפות מחודשת אל הברית, גם של חלקים שכבר שייכים לעבר, יצירות שיצרתי, בין אם מדובר ביצירות מעשיות, בין אם מדובר בפוטנציאלים, ומחשבות שהיו לי שנאספות מחדש אל הברית. אני מקווה שרמזי אלול הללו יוכלו להעיר לנו את אלול כחודש עמוק ומשמעותי יותר, שיהיה לכולם אלול טוב, ומתוך כך ראש השנה טוב, מתוך כך שנה טובה ומתוקה, נזכה להתבשר בבשורות טובות, גל עיניי והביטה, נפלאות מתורה.